שלום, אתם מצטרפים לנו להדגמת מכשיר של דימפון, והפעם הבלקברי בולד טאץ' 9900. זה המכשיר, בואו תראו זהו המכשיר. עוד רגע אנחנו ניגע בו בפרוטרוט. עוד שתקבלו בקופסה הוא מתאם שנאי בעצם של USB, מתאם לשקע הישראלי, כבל סינכרון וטעינה USB, מיקרו USB, ואוזניות. בואו ניגע כעת במכשיר עצמו. אוקיי, זהו המכשיר הבלקברי טאץ' 9900 מבחינת גודל ואורך של המכשיר. אורכו הוא 115 מילימטר על 66 מילימטר ברוחב, ועוביו הוא 10.5 מילימטר. משקלו הוא 130 גרם, כמו שאתם יכולים לראות כבר פה, מקלדת קוורטי מלאה. עוד רגע נקדים ונראה את אופן הכתיבה. מסך סך הכל 16 מיליון צבעים, TFT, קפסיטיבי, 2.8 אינץ' גודל המסך, מה שמקנה לנו רזולוציית פיקסלים של 640 על 480, יחס ה-PPI הוא 286. המכשיר הזה מגיע עם זיכרון מובנה של 8 ג'יגה מבחינת האחסון, וזיכרון RAM של 768 מגה. בואו ניכנס ונראה בעצם את כל האפשרויות שיש לנו במכשיר כאן. מקדימה אין לנו מצלמה, יש לנו כאן את האפרכסת, המסך כמו שאמרנו קודם, הטרקבול הנחמד והנהדר של בלקברי, הידוע לאהדה. יש לנו כאן את החייגן, את האפשרויות של בלקברי, כמו שאתם יכולים לראות הכל בעברית מלאה, חזור, נתק וכבה את המכשיר. המקלדת זה בחלק הקדמי שלנו, מצידו הימני, תוכלו לראות את בורר הווליום למעלה למטה וכפתור ההשתק, השאטר למצלמה שלנו, בחלקו השמאלי תוכלו לראות את שקע האוזניות 3.5 מילימטר ושקע הטעינה והסינכרון של המיקרו USB. החלק התחתון ערום מכל כניסה או יציאה, ובחלקו האחורי תוכלו לראות את מצלמת 5 מגה פיקסל שלנו, פלאש לד בודד, לוגו של בלקברי, ופלסטיק, כיסוי פלסטיק שנראה כמו קרבון, שאולי מטשטש מעט את המגע של טביעות האצבעות. מתחת למכשיר הזה, מתחת לפלסטיק הזה, תוכלו למצוא את הסוללה, סוללת 1230 שתספיק לכם ל5 שעות ו50 דקות. מבחינת המכשיר עצמו, אוקיי, כמו שאתם יכולים לראות כבר פה, OS 7, בלקברי OS 7, מעבד 1.2 חד ליבתי שנקרא QC8655, מנהל ומריץ את כל הממשק כאן. מבחינת הפעלה מאוד פשוטה, גם מסך מגע וגם הטרקבול מאפשרים לכם ניווט מאוד מאוד מהיר במכשיר עצמו. אם תרצו אולי אנשי קשר, הוספת אנשי קשר חדשים, כמו שאתם יכולים לראות פה שוב, הכל בעברית בצורה מאוד נוחה וברורה. הדברים החשובים שלכם, אם תרצו להוסיף עוד דברים, כמובן שתמיד תוכלו. אוקיי. עכשיו נעבור אולי להודעות. כל אפשרות שתבחרו בה בפעם הראשונה שתפעילו, הבלקברי ירצה לעזור לכם ולהדגים לכם כיצד עושים את זה. אנחנו עכשיו נעשה כאילו אנחנו לאחר כבר הרשמה ויודעים, ואם עכשיו נרצה להקליד, כמו שאתם יכולים לראות כאן יש צריבה של האותיות בעברית על המקלדת קוורטי, דבר שהוא מאוד מאוד נוח. תוכלו לבחור. אם תרצו לראות את ההגדרות של המכשיר או ה-settings, שתוכלו לבחור אם תרצו לשלב אותו ברשת אלחוטית כזאת או אחרת, לחיצה על החלק העליון היכן שמופיע המספר, השעון, ותוכלו לגשת אל המפרט עצמו.
תוכלו להגיע כאן לאפשרויות ולראות את הקלדת השפה, כמו שפה תוכלו להבחין ולבחור בין עברית לשפות אחרות שקיימות במכשיר. מבחינת הבראוזר, הדפדפן, עכשיו כאן. ככה שתוכלו לראות את חוויית הגלישה במכשיר עצמו. דמפון. אוקיי, כניסה מאוד מהירה לאתר. זום אין, זום אאוט, הנה בדיוק המכשיר עצמו שמופיע באתר. אוקיי, זה היה הדפדפן שלנו. נעבור שנייה אחת לקלנדר. אוקיי, אפשרות דפדוף בקלנדר באותו היום. לחיצה ארוכה תוביל אתכם לאפשרויות של חיפוש אירוע מסוים או משימה חדשה. שם תוכלו למלא את כל האפשרויות שתרצו. אוקיי, ולשמור אותו. נעבור כרגע לנגן המוזיקה. נשמע לכם שיר. תוכלו להתרשם מהספיקר החזק שלנו שאתם פה למטה. כאן. אוקיי, ואם תרצו את אותו שיר, אבל בתור קליפ כדי לחזות את המסך ואת הרזולוציה, לא את הסרט קדימה, וליהנות מכל האפשרויות שיש לנו כאן בבלקברי. סיכום, מכשיר העסקים הבא שלכם, ללא ספק בלקברי עם מעבד 1.2, חד ליבתי, QC8655, מכשיר מאוד נוח, עיצוב מאוד עגול, נחמד, מאוד יציב ביד. זהו, בדימפון.